זאת העיר נוף הגליל. נוף הגליל היא עיר בגליל התחתון ונמצאת בצפון בישראל. נוף הגליל נמצאת על יד העיר נצרת, 38 קילומטרים מחיפה, 24 קילומטרים מטבריה, 14 קילומטרים מעפולה. בצפון נוף הגליל יש אתר יונה, ובמערב על יד העיר נמצאת הר תבור. מחכרים נשקפים נפים יפים של הגליל. עכשיו בנוף הגליל גרים כ-41,000 אנשים. 70% יהודים, 25% ערבים, מוסלמים ונוצרים, וגם לאומים אחרים. סמל העיר הוא פרח האיריס. בנוף הגליל יש הרבה מקומות מעניינים תרבותיים, היסטוריים וטבעיים. גם בעיר יש מפעלים ומרכז קניות. בעיר יש את פארק המים הגדול ביותר בצפון. העיר נוף הגליל קיבלה את שמה בשנת 2019. העיר קמה ב-1953 והשם הראשון היה קריית נצרת. ב-1958 שינו את שמה לנצרת עילית. בשנה 1960 החלה בנייה פעילה של מפעלים ובתי מלאכה. אוכלוסיית העיר החלה לגדול. מספר רב של מרכזי תרבות ומתקני ספורט הופיעו. אין עיר אפשרית בלי אנשים. כל עיר זה עבודה של מספר רב של אנשים. אנחנו רוצים לדבר על אנשים האלה. אנשים הם הפנים של העיר. אנשים עושים את העיר. האנשים שמלמדים את הילדים שלנו, לוקחים אותנו לעבודה, בונים את הדרכים שלנו. הם בונים ומעצבים מבנים, מספקים לעיר מים וחשמל, מספקים טיפול, שומרים על סדר, מנקים את הרחובות שלנו, מנהלים, סוחרים ודואגים לנופש ולתרבות שלנו. מהנדסים, רופאים, מורים, נהגים, עובדי משרד, שוטרים, כבאים, יזמים, אנשי תרבות, בנאים, מנקים, גננים, מנחלים, אלו ועוד עשרות מקצועות אחרים בכל יום יוצרים יחד עיר נוחה, ידידותית ויפה. שלום. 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 מה קוראים לך? איך קוראים לך?
כמה זמן אתה גר בנוף הגליל? כמה זמן את גרה בנוף הגליל? מה המקצוע שלך? מה המקצוע שלך? ולמה אתה אוהב את עיר חזק? למה את... השם שלי יארה, אני נולדתי בנוף הגליל, אני עובדת בקפה מלצרית ואני אוהבת את נוף הגליל כי הרחובות, הניקיון של הרחובות, הבילדינג, סטוב, זהו. שמי אלכס. אני בנוף הגליל גר משנת 1997. עברתי לחברת תקשוב, שירות טלפוני. אני אוהב את העיר בגלל שהוא נמצא באזור מאוד נחמד ומאוד נוח לכל אזרח ולכל תושב את העיר. הוא נמצא במרחק של 20 דקות מכנרת ו-25 דקות מים התיכון, לא רחוק מחיפה, וחוץ מזה בתוך העיר יש כל השירותים שנדרשים על ידי תושב. שלום, אני מישל, אני עובד בתור שף מנהל מטבח בקפה מול הרים. אני גר 12 שנה בנוף הגליל. אני הייתי גר בנצרת וקניתי בית בנוף הגליל מ-12 שנה. אני יולה, אני גרה בנוף הגליל 5 שנים. אני עובדת בעיר, אני תופרת. אני אוהבת את העיר שלנו כי פה יש הרבה דברים טובים. אצלי יש עבודה. בשבילי, גם בשביל משפחה שלי יש הרבה חנויות. חנויות עובדים בשבת, בשבילי זה דחוף מאוד. 5 שנים אני רואה איך עיר עושה יותר יפה. תודה. שלום, קוראים לי סוויטה, אני גרה בישראל 34 שנים. אני מנהלת את אגף הקליטה בעירייה. אני אוהבת את נוף הגליל בגלל היופי שלה, בגלל הנופים היפים שלה, בגלל האנשים המדהימים שגרים בה. זאת עיר מדהימה. תודה. אני אוקס-ליאנית. עכשיו, כרגע, אני פנסיונר, אבל אני עבדתי במפעל חשמלאי במפעל מתכת כרמל, ואני גר בנוף הגליל, קודם אומרים נצרת עילית. אני גר כבר 24 שנה, משנת 2000. אני אוהב נוף הגליל. טוב לגור פה בנוף הגליל, מזג אוויר טוב. שלום, קוראים לי אורי. אני 32 שנה בישראל, בארץ. עליתי מבאקו. מקצוע שלי חשמלאי, מפעיל CNC, אלקטרוניקה, יש לי הרבה מקצועות. עכשיו המקצוע שלי זה שומר. אני גר בנוף הגליל. אני אוהב עיר הזאת. עיר יפה, ירוקה, מזג אוויר טוב. תודה רבה. בהצלחה לכולם. אז ככה, אני גרתי בנוף הגליל מ-1969. אני עליתי מצרפת בנוף הגליל, שנקרא פעם נצרת עילית, גרתי פה עד 2017. ב-2017 עברתי לגור בתל עדשים, זה יישוב קטן בדרך לעפולה. אני מאוד אהבתי וגרתי בנצרת עילית. מאז שהייתי ילד, חייל, נשוי, אשתי שבאה מקיבוץ מלכיה גם באה לגור בנצרת עילית, וגידלנו פה 4 ילדים. הייתה פה מערכת חינוך מצוינת, והילדים שלנו מאוד מאוד נהנו. כולם מאוד הצליחו גם בלימודים וגם בצבא, כולם בתפקידים בכירים בצבא, גם במילואים וגם בקבע. ובתקופה הזאת גרתי בנצרת עילית, כן. המקצוע שלי,
המקצוע שלי, אני למדתי תכשיטנות באנגליה, מאז שהייתי צעיר. אני גם דור 9 בענף הזה, ועבדתי עד שנת 2004, היה לי מפעל גדול לייצור תכשיטים בנצרת עילית, מה שהיום נקרא נוף הגליל. ב-2004 עבדתי במשרד ראש הממשלה, ועזבתי את הענף הזה. בין השנים 2008 ל-2016 הייתי פה ראש העיר בנצרת עילית, ועכשיו חזרתי למקצוע שאני אוהב, שלמדתי. תודה רבה. בבקשה גברת. קוראים לי אנה, אני בת 33, אני כבר 2 בישראל. מהתחלת ספטמבר התחלתי לעבוד כמורה בבית ספר יסודי, וזה האמת שאני כן אוהבת את נוף הגליל, את העיר שלנו, כי העיר באמת מאוד יפה, והעיר הנקייה, עיר מיוחדת ככה, ויש לנו את ראש העיר, הוא באמת הגדול, הוא מיוחד גם, הוא לא פחות ולא יותר דואג על כל התושבים שגרים כאן. אנחנו בנוף הגליל כמו המשפחה אחת וגדולה. אני קוראים לי סנדרה, אני בת 20, אני עובדת פה במכולת, ואני אוהבת את נוף הגליל בגלל שיש פה הכל, יש בריכה, יש קולנוע, יש פארקים, יש הרבה דברים בנוף הגליל, וזהו, תבואו. תודה רבה. בסדר? תודה רבה. שלום. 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 שלום, תגיד שלום, שלום. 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 תגידו שלום. שלום. כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. פוסע צעד קטן, נושא את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. פוסע צעד קטן, נושא עיניו אל הבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך לא אפשרי, למין סיפור מקרי. פוסע צעד קטן, עושה את הבלתי יאומן, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט, עד שיסלול דרכו, עד שיפלו כל החומות, בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. יש 1000 אנשים ולכולם דעות, 1000 מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם, כלוא בין החומות של הפחדים שלו, של אנשים שלא העזו לנסות. תהיה האיש שלא פחד, שלא חשב יותר מדי